טיפים של משפצת. ספוטים בצבע ברונזה זה מזעזע, פרחים מפלסטיק מחערים את החלל, מפסקי החשמל צריכים להיות בגובה המותניים. כן, סוף סוף מסיימים לשפץ את הדירה בחצות מעצבת על, ששטפה אותה על טעמה הגרוע. הפנימו שגיאות בעיצוב הבית וקבלו טיפים לעבודה מול מעצב פנים. אז עברנו דירה, יצא יקר, הרבה מעבר למה שתכננו. אני כנראה אצטרך להסתדר בלי בגדים, נעליים, מזון בשנים הקרובות. למרות זאת קנינו מטבח חדש וויתרנו על זה של הקבלן, שיש מנומר, זה לא אני. בסך הכל מרוצה פה. בעניין חתיך, לא מבינה למה צריך בלובי עמדת שומר אם אין שומר. אבל whatever, מהדירה אני נורא מבסוטה, יצא מהממת, איזה כיף שיש לי תא משובח, חולה על המטבח שלי וגם על התמונות בסלון. שונאת את התמונות בסלון, גם את המטבח, בכלל דירה מכוערת נורא יש לי, לא כמו של אלה מקומה 12 למשל, שלקחו מעצבת מדהימה. הבית שלהם נראה כמו מקטלוג, שלי נראה כמו ממקומון אשדודי. איזה בסה שיש לי טעם האפן. קבעתי עם המעצבת פגישה בעולה, ובינתיים התקשרתי לכולם לבטל את חנוכת הבית שתוכננה לשבוע הבא. כן, אזמין אתכם בפעם אחרת, קצת עם מיגרנה מטורפת עכשיו, נתראה בספטמבר, ביי. המעצבת אמרה שהמטבח שלי גבבה, שנמחות הגבס מכוערות ושהרהיטים בסלון צריכים ללכת. הלכתי להתייפח בשירותים, כשחזרתי שאלה למה התקרה שלנו צבועה בקרם, ממש מוזר לה בעין, נורא לא מואר, היא לא מבינה אנשים שצובעים תקרה בקרם, גם אני לא. כבר שלושה שבועות אנחנו גרים אצל ההורים. אני בדיכאון קליני, המיגרנות מטרידות אותי בלילה. הבית שלי נראה כמו אתר בנייה נטוש, הרצפה מכוסה בקרטון, הטלוויזיה מנוילנת, המקרר ריק ומאובק. בשביל מה היא תצרכה את זה? אוי. ועם זאת, שיהיה ברור, לסחירת מעצבת יש גם חסרונות בולטים שצריך לקחת בחשבון. למשל, את צריכה לספוג בשתיקה הערות על טעמך הגרוע. את נעשית חסרת ביטחון בצורה לא הגיונית. מתקשרת להתייעץ איתה אם כדאי לקנות לסלון קערה ירוקה בהירה או ירוקה כהה. החריגה מהתקציבית בלתי נמנעת. רצית הנמכת תקרה במטבח פלוס ייעוץ אקססוריז קל, קיבלת רמונט כללי שעלה לך פי 10. העיניים שלך יוצאות מאחורים כשהיא שולחת אתכם לדירה שעיצבה באיזה פרויקט מהמם. את בוחנת בתשומת לב את התאורה ברצפה ומבינה, הדירה שלך היא אכן מקומון. כל כך הרבה מיגרנות היו נחסכות ממני לו מישהו היה טורח להסביר לי את הדברים הבאים. ספוטים, רק בצבע התקרה, עיגולי ברונזה כאים נגיד זה ממש לא לעניין. ספוטים הם תאורה נסתרת, אסור להבליט אותם. מקרר בלי מגנטים, תמונות, לוח שנה ושאר קשקושים. מילת המפתח ניקיון. זיופים זה מגיל, מה שאומר שבקערה בפינת האוכל יהיו רק פירות אמיתיים, שפרחים והציצים מפלסטיק לא נכנסים הביתה. וכנה לגבי עריכים דמויי אבן במטבח. למה? כי אנחנו בעד יוקרה וסטייל. אני מזכירה לכם, וכמו בבגדים, גם בהום סטיילינג, כל חיקוי נראה זול. קריות אור על ספה מאור זה של זקנים. הכי טוב לשלב בין השניים, קריות מאור על ספת בד או להפך ולא באותו הצבע כמובן. כל בית צריך מבוע, בין אם ליד הדלת אם יש לכם שטח קטן, ובין אם אתם נוהגים לרקוד סטפס על הרחבה. אין מצב להיכנס ישר לסלון. מראה קטנה ושידה נחמדת, זה המינימום. מטבח, שני דברים שנוטים לשכוח בעת התכנון, מקום לבקבוקי שמן וקופסאות שימורים, ומקום לתפוחי אדמה ובצל. התוצאה, הבקבוקים עומדים על השיש, גם מכוער וגם פוגע בטיב השמן, שמומלץ לאחסן בחושך. ותפוחי אדמה נשארים בסק על הרצפה, מכוער לא פחות. תאורה למראה, לא חייבים ספוט למעלה. ספוט בתחתית יכול להיות שינוי מרענן, בתנאי שיש מעליו זכוכית מחוסמת לבטיחות הילדים בבית.
מפסקי חשמל, למה למקם במקום הגבוה רגיל אם אפשר לשים אותם בגובה מותניים וככה לא להרים את היד בכל פעם שנכנסים לחדר? ספרייה בסלון, הכי אלגנטי בצבע קרמו בהיר מאוד. הספרים הם שנותנים את הצבע, ואם כבר ספרייה, תכננו את המדפים כך שיתאימו לגודל הספרים שאתם רוצים לשים בה. ספרי עיון וספרי פרוזה זה ממש לא אותו דבר. צביעת החדרים, לא חייבים לצבוע את כל החדר. קיר אחד צבוע יחמיא מאוד לחלל, במיוחד אם הוא קטן יחסית. טעם הוא דבר נרכש. רוצים לשפץ? קחו מעצבת. היא לא חייבת להיות יקרה בטירוף. מספיק שתהיה יצירתית ועם סטייל, שווה אפילו להסתפק בשיפוץ קטן יותר. בינתיים, העיקר שיהיה לכם ביד תכנון אלגנטי, טעם הוא דבר נרכש, מתברר. תהיו פרקטיים, אל תלכו על כל מה שנראה טוב בסקיצה. שידה מהממת אך עדינה מדי בכניסה, היכן שהילד נוהג לדור עם הבימבה שלו עלולה לשבור לכם את הלב. סננו חנויות. למה מראש להיכנס למקום שמציע נוף תאורה למסדרון ב-5,000 שקל, גם אם המעצבת נורא המליצה? המבצע על הארון שנדלקת עליו, שנגמר בסוף החודש, יתקיים גם בחודש הבא. והכי חשוב, גם אם שכרתם מעצבת על, אל תתביישו לסנן החוצה מה שלא נראה לכם. לוותר על המלצתה פה, לבקש סקיצה חדשה שם, בסופו של דבר אתם אלה שגרים בבית. תראו את המקרר שלי למשל, אוהבת אותו עמוס בציורים של הילד. מה לעשות?